תחנות דייגו יקבלו 4 אנשים רצים לגדר, עשו קבלה. שמי שאני מזהה 2 אנשים חמושים שנמצאים בגדר, עשו קבלה. תחנות דייגו יקבלו פרס טורקית, יקבלו 1 חצה, 5 עשו קבלה. תחנות דייגו יקבלו תנועת מצב לפרס טורקית, יקבלו כנראה כרגע נמצא על זה רגע. תחנות דייגו קבלו שעוד 1 חצה, קבלו כרגע יש 3 אנשים נמצאים בספארי, עשו קבלה. תחנות דייגו יקבלו תנועת מצב לפרס טורקית, קבלו שיש 2 אנשים כרגע על גדר שעון חול, מתעסקים עם הגדר, עשו קבלה. תחנות דייגו קבלו פיצוץ שעון חול, קבלו שהאנשים פיצוץ שעון חול, עשו קבלה. תחנות דייגו קבלו שיש חול כרגע בשעון חול, קבלו ש2 אנשים ממטען פיצצו את השעון חול, עשו קבלה. הם נמצאים מול החול, כרגע עוד לא חצו. תחנות דייגו קבלו פרס טורקי מלא, עשו קבלה. תחנות דייגו בשני קבלו פרס טורקי